בוקר טוב. אני מצטער על החלטתו של השר יעקב ליצמן לפרוש מן הממשלה. הוא שר בריאות מצוין ועשה רבות למען בריאות אזרחי ישראל. הממשלה הלאומית בראשות הליכוד היא הממשלה הטובה ביותר למדינת ישראל. אני חושב שכל חברי הקואליציה מעוניינים בהמשך קיומה. אני לא חושב, אני יודע. השבת חשובה לנו וגם הצרכים של כלל אזרחי ישראל, בתוכם כמובן הצורך של תחבורה בטוחה ורצופה. אני מאמין שאנחנו נמצא פתרון מושכל לזה, אנחנו עובדים על זה, ובהישג יד, ואנחנו נפעל כדי שנוכל יחד להמשיך לשרת את אזרחי ישראל. בשם כל אזרחי ישראל אנחנו שולחים תנחומים לממשלת מצרים, לאזרחי מצרים, על הרצח ההמוני הנפשע של אזרחים בזמן תפילה. הטרור של האסלאם הקיצוני אינו מבחין בין דתות, בין אנשים, בין עמים, ואני חושב שהדבר המתבקש הוא שכל מדינות העולם יתאחדו להילחם בו בכל מקום, לרבות בסיני. בעוד יומיים, כ"ט בנובמבר, אנחנו נציין 70 שנה להחלטת האו"ם על הכרה במדינה יהודית בארץ ישראל. אנחנו מקצים היום 30 מיליון שקלים לשימור ושחזור בית העצמאות בתל אביב. זה אותו מקום שבו ראש הממשלה הראשון, דוד בן גוריון, הכריז על מדינת ישראל, עוד בטרם היה ראש ממשלה. בנוסף, אנחנו נקים במקום מוזיאון לתולדות עם ישראל בארץ ישראל, ובו תוצג לציבור מגילת העצמאות המקורית. השר לענייני מורשת, אתה מטפל בזה, אז בבקשה. תודה רבה, אדוני ראש הממשלה. זה בהחלט אין דבר יותר סמלי מזה משבוע של 70 שנה להחלטה של כ"ט בנובמבר לעשות צדק היסטורי עם המקום הזה. הולך לקום שם מוזיאון לתפארת עם המגילה המקורית בתוך המוזיאון עצמו, ולמעשה כך יקרה שהבית ההיסטורי הזה, שהוא במקור הבית למעשה של דיזנגוף, אם אתה זוכר, אדוני ראש הממשלה, שנבחר להכרזת העצמאות, כי זה נחשב הבית שעמיד בפני הפצצה שתבוא רגע אחרי זה. ההפצצות הגיעו, אבל הבית לא הופצץ. דווקא במדינת ישראל של היום יהפוך למקום שלשם הציבור הישראלי, וגם כל מי שמבקר במדינת ישראל יוכל לבוא ולחוש את האווירה הזאת של הכרזת המדינה, ותוך שנים ספורות כל אחד פה יוכל לבקר במוזיאון ולראות את הפנינה המוזיאונית הזאת. טוב, זה חלק מתוכנית המורשת שלנו, שאנחנו משקיעים בה משאבים רבים, גם כסף, גם מחשבה ותשומת לב, כי אנחנו יודעים שבסופו של דבר העתיד שלנו קשור לעבר שלנו. עמים שלמים נמחקים, תרבויות, נעלמות מעל פני האדמה, משום שבצונמי הגלובלי זהויות נעלמות מעל פני האדמה. ולכן חשוב לנו לחבר את עם ישראל ואת הדורות הבאים, גם למורשת העתיקה שלנו וגם למורשת החדשה שלנו. והמאמץ של התורם מורשת הוא אחד מהצירים המרכזיים של המאמץ הזה. אני נשאלתי לאחרונה, דווקא בשידור של תוכנית של כל ישראל, לקראת כ"ט בנובמבר, שאלו אותי, מה אתה רואה ל100 השנים הבאות כצרכים, אם אין טועה, אני זוכר פחות או יותר את רוח השאלה. ואמרתי שהצורך הראשון שלנו ב100 השנים הבאות הוא לזכור את 4,000 השנים הקודמות. זה הדבר הראשון שיבטיח את עתידו של העם היהודי בארץ ישראל ובמדינת ישראל. עכשיו תרשו לי להתייחס לדבר נוסף. בשבוע שעבר ראיתי ציוץ בטוויטר של מול הארץ עמוס שוקן. הוא התייחס למדיניות הממשלה להוצאת מסתננים בלתי חוקיים ממדינת ישראל, והכותרת שעמוס שוקן בחר לתת לציוץ הזה זה רוצחים בחליפות. רוצחים בחליפות, כך הוא כינה את ראש ממשלת ישראל, אותי, וכמה וכמה מן השרים שיושבים סביב השולחן הזה. ואני מנסה לדעת מה הייתה התגובה. לו הייתה אמירה כזאת אל מול איש ציבור מהמחנה האחר. אתם יכולים לדמיין לבד. במקרה הזה לא הייתה שום תגובה. לא היו דרישות לחקירות, לא היו דרישות לגינויים, לא פנו לאישי ציבור,
לא היו כתבות, לא היו שידורים מיוחדים, שום דבר. כך גם עם דברים נוראים כמו הצגת חברי כנסת כקופים, שום תגובה. אז לכל המטיפים לנו, חגיגת הצביעות שלכם, המוסר הכפול שלכם מתגלה, פשוט זועק לשמיים. ולכן אני אומר לכל המטיפים לנו, אל תטיפו לנו.